Kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong. And I grew strong, and I learned how to get along. And so you're back from outer space. I've just walked in to find you here with that said look for your face. Should've changed the stupid lock, should've made you leave it here. If I had known for just 1 second you'd be back to bother me. Go on now, go, walk out the door. מזל טוב לשלמה גיסנו. היי שלמה, מזל טוב, אוהבים אותך. שלמה גיסנו, בכבוד גדול. מזל חולים עליך טוב. בית. טוב שלמה עד 120, שתישאר כמו שאתה, צעיר, בריא ורענן. אוהבת אותך מאוד, מעריכה את כל מה שאתה עושה, ומאחלת לך בריאות ואושר. It took all the strength I had not to fall apart. Kept trying hard to mend the peace. היי שלמה, ברכות ליום הולדתך, שיהיו הרבה הפתעות יפות, הצלחות מרובות והרבה הנאות. אוהבים, מעלי? היום יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לשלמה. היום יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לשלמה. חג לא שמח וזה לא פורח היום, יום הולדת לשלמה. חג לא שמח וזה לא פורח היום, יום הולדת לשלמה. שיהיה לך הרבה נכדים ושתהיה סבא טוב. שתהיה בריא ושלא תהיה חולה. שתלך בדרך הפרחים ולא בדרך הקוצים. תסתכל על הכוס המלאה ולא... ליום הולדת 60, לקריירה השנייה, אנחנו מאחלים לך מזל טוב, מראים כוס תה, זה מתאים מאוד לגיל, ושיהיה לך כל טוב והרבה בריאות, ורק שמחות וטיולים, הרבה טיולים בעולם. ביי! ביי! שלמה, הרבה מזל טוב. לא עכשיו, שנייה. שיהיה לך הרבה נחת מהילדים, ששלומית תתחתן ונכדים, וזהו, אתה יודע, אתה מכיר אותי, אני לא מעריך בדברים. זהו, מזל טוב. שלומי, שלום לך. שלום שלומי, מזל טוב. שלום, מזל טוב לך. ושלום קודם כל לנאווה, אשתך היפה והמקסימה שארגנה לך את מסיבת הפתעה הרחוקה מאיתנו בארצות המיחר, בבודפסט. שלומי, רוצים להגיד לך שאנחנו שמחנו ושמחים עדיין להכיר אותך, להכיר איש נפלא, איש חכם, איש עם הרבה צניעות, אבא אוהב ובעל למופת. מאחלים לך לפחות עוד 60 שנה, כמו שהיו לך עד עכשיו, מלאות פעילות. 60 שנה של תחביבים, של טיולים ושל גידול נכדים, בעזרת השם, בעתיד הקרוב. וזהו, תעשו חיים, תמשיכו ליהנות, תמשיכו להיות ביחד, ושנשתמע גם אנחנו יחד איתכם מדי פעם, ונעשה חיים ביחד לקראת הזקנה המופלגת הקרובה. לקראת הפנסיה. הכל בצחוק, אתה תמיד תהיה צעיר, שלומי, תמיד תהיה צעיר לנצח, אל תדאג. מתאים אין עליך, שיער שחור שלך בוהק, אנחנו מקנים. בקיצור, רק בריאות, רק עונג מהמשפחה. להתראות. להתראות מחולון. תעשו חיים. ביי. ביי.
היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לשלמה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לשלמה. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday. מזל טוב לדוד היקר, במלאת לך 60 סתווים. מאחלת לך לכבוד יום הולדתך המון אושר, שמחה ואהבה בחיק המשפחה, בעבודה ובכל מקום, בכל רגע. המון טיולים יפים ומעניינים בכל העולם, לא רק ביוון. ותודה לך על היותך תמיד לעזר, לעצה, לשיחה ולכל דבר באהבה ובהערכה. מאחלת... אוי לא, רגע, טעיתי. מאחלת לך התממשות המאוויים והתגשמות החלומות. שוב אני אגיד לך את הדבר החשוב הזה. תודה לך על היותך תמיד לעזר, לעצה, לשיחה ולכל דבר באהבה והערכה ממני ומעומר. עכשיו תגידו את מזל טוב? מזל טוב, אני לא מכיר את השם. שנעשה זאת רק ביחד זו עם זה, לא חשוב לאן נלך. שלמה יקר, ברכות לבביות ליום הולדת 60. תמשיך להיות כמו שאתה, אנרגטי. שלמה יקירי, אנחנו לא מכירים הרבה שנים, אבל במעט שהכרתי למדתי להכיר אחלה בן אדם, איכותי, נעים הליכות, יודע את מלאכתו. אני שמח מאוד מאוד שאתה איתנו. שיהיה לך יום הולדת שמח והרבה הרבה בריאות. שלמה יקר, מזל טוב. עד 120, כמובן עם הרבה אושר, בריאות, הצלחה, נחת מכל הסובבים אותך. שתמיד תהיה מאושר ושתמיד נוכל לחגוג ולצעוק אדום עולה. אז מזל טוב וכל... שלמה שלנו, מונים לו 60 קיצים או חורפים בעצם. שיהיה לך הרבה מזל טוב. אנחנו מאוד שמחים בהיכרות, כבר רבת שנים אני יכול להגיד, בתור מי שהיה שותף לאבן הפינה הראשונה, כשהקמנו את קש חתמים בינלאומיים, עזב אותנו לקצרה וחזר בגדול, ותמשיך להיות כמו שאתה, איש של משימות, איש של ביצועים, ואיש אהוב ונעים הליכות. שיהיה לנו רק בהצלחה, הרבה בריאות. מאחל גדי קלמן. שלמה יקר, הרבה מזל טוב, בריאות ואהבה, ומה שחשוב לזכור זה לא רק שורה האחרונה במאזן, זה גם ליהנות מהדרך. שלמה ידידי, אני דווקא כן מכיר אותך הרבה זמן, ולכן מאוד שמחתי שהצטרפת לכוחותינו. איש נעים הליכות, מגלה אמפתיה לאנושות, לעובדים שלך כמובן, ומעבר לנושא עבודה, אתה חבר טוב. אז מה שאני מאחל לך בעצם זה המון בריאות, שתישאר צעיר לנצח ותראה צעיר ויפה וטוב וחייכן כמו שאתה נראה עכשיו. שלמה, אני שומע שאתה מולים לך 60 שנה. אתה עדיין צוציק על ידי, אבל 60 שנה זה אמצע הדרך. אז יש לך עוד הרבה לאן לשאוף ולשפר ולהגיע. אני שמח שאתה נמצא איתנו פה בקש. זה חלק מצוות מנצח. ובסופו של דבר מה שנשאר לאחל לך זה הרבה בריאות ואושר לך, למשפחה, לאשתך וכל מי שסובב. דבר אחד נותר רק אם תגידי כן, בואי נשתתף ונתחתן. בוקר כן. תודה, תודה, תודה. הלכנו לשקיעה באויה של סנטוריני. פתאום הוא קורע ברך ומציע לי ניסוי. רגע, זה מבוים? לא, תראו, אתם חייבים לראות, איפה המצלמה? אני רואה, יואו, איזה טבעת מדהימה. יואו, איזה יופי. יופי, מה
ושעה טובה, אני בוכה מרוב אושר. גם אני. הנה אני מנגן אימא. גם אימא, גם אימא. לא, ותלת, נו, ואיך היה? אין, אני לא מכירת. יהיה מה שיהיה, אני עוד אשנה, אני אגשים את חלומי. Happy birthday, many more. We love you so much and we miss you. May you live 120 years, as they say, and with your family and the bride and groom, and inshallah for your son getting married at some point, and that's many it. grandchildren and יום הולדת שמח. Yes. מה אברך אותך ליום הולדתך וכבר בורכת במשפחה מקסימה וילדים מדהימים. אני מאחלת לך שבשנה הזו שהיא שנת שמחה לכם ולנו, שנחתן את ילדינו, שנהנה מהם, הרבה בריאות, ובאמת שתהיה בנו היכולת ליהנות מהיש, כי בסך הכל יש ותודה לאל על כך. אז הרבה נשיקות, הרבה איחולים מגבי וממני. בתוכי, בדמי, בנשמתי, את שיש. עד 120. יופי. עכשיו אני תורי לברך אותך, מזל טוב, אבל אני מסתפק שתחיה עד 100 כמו 20. ותשמור על הבריאות, תהיו בריאים, ופרנסה טובה, וזהו. וילדים טובים. נשיקות, נשיקות, נשיקות. שיהיה ילדים טובים, ואנחנו עוד ננצח, לא בגלל הכוח, רק בגלל הרוח הנושבת. ביי אבא, שיהיה המון מזל טוב, המון בריאות, שאמא תפסיק לזרוק לך כל הציוד של חובבי רדיו ואת כל הדברים שאתה אוהב. זהו, היו לי 27 שנים מאוד כיפיות איתך, ואני מצפה לעוד הרבה שנים כאלה. שלמה, מזל טוב, אוהבים אותך. אבא, שיהיה המון מזל טוב. איזה עצוב שאתה לא חוגג איתנו פה, לא נחגוג יחד את יום הולדת, אבל אני בטוחה שאתה נהנה עם אמא ועם כל החברים, ושאתם עושים חיים בבודפסט. רק להגיד לך תודה על הכל, על כל השנים הנפלאות יחד, ושאתה אבא מספר 1 ואני אוהבת אותך. תגידי כמה שנים? 25 שנה. מחר 25 שנה. 24.99, רגע. אני אוהבת אותך ואני מעריכה כל דבר שאתה עושה בשבילנו, ובאמת אתה אבא מספר 1. שלמה, שיהיה לך המון מזל טוב ותהנה מחזור. זה כבוד להיות החתן שלך, ותודה באמת על כל העזרה, ושיהיה לך רק שנים מאושרות. הנושבת בגבי, רק בגלל הרוח, בתוכי, במוחי, בנשמתי, רק בגלל הרוח. שלמה, מזל טוב ליום הולדת ה-60. שיהיה לך רק טוב וכיף ובריאות ונחת וכל מה שאתה מאחל לעצמך. מקווה שאתה מופתע, אוהבת אותך. ביי מותק. נשיקה ממני ומארי. ארי תן שיקה. בתוכי, בדמי, בנשמתי. שתהיה תמיד שמח, שלעולם לא תפסיק לשיר, שתמיד תמשיך לגדול, ושתמיד תישאר צעיר, שתמיד
תלך קדימה ושלא תאבד תקווה, שתדע שלום וטוב ושתמצא את האהבה. בואנה שתשכיל לחיות ביחד ולהישאר חופשי, ושתוכל למצוא תועלת גם במצבים קשים, שתמיד תישאר צנוע ושתמיד תהיה בריא, ושתצליח שחייך לא יהיו לריק, שיהיה לך טוב, שתספיק לאהוב עוד בגלגול הזה, בגלגול הזה, כי זה לגמרי לא קל להיות פה בכלל, ועוד ועוד בגלגול הזה, שתהיה לאחרים כמו שאתה אל עצמך, שתתברך במה שיש ושתשמח חלקך, שתמצא את דרכך בכל דרך שתלך, ושתדע להישרד מול הגורל המתהפך, שיהיה לך טוב.